חברים, היום אנחנו בפארק המים שפיים. וואו, גם אתם מתגעגעים לקיץ? וואו, זה פשוט יום מושלם לשחות בבריכה. אימאלה, אימאלה, בוא נשחק. נשחות קרישים. אימאלה, לא, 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 לא. שלום. וואו, אתם רואים שיש לי גלגל הצלה? איזה גלגל הצלה יפה יש לי, נכון? חברים, וואו, איזה קרישים יפים יש בים. אימאלה, קרישים, לא, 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 קרישים זה די מפחיד. חברים, אתם רואים שזה כיף לשחות? אני לא ממש אוהב ים כי יש שם מדוזות. או שלום דג, אבל למה אתה בבריכה דג? למה יש דגים בבריכה? אתם אמורים להיות בים. בוא נחפש משהו. אני לא מוצא את זה. וואו. אה, שלום דג. וואו, עוד שתי דגים הצטרפו לחבורה? או, עוד דג אחד עכשיו, כי היו אחד ואז עוד אחד. או, שלום קריש, נחמד וחמוד. וואו, גם עכשיו מיכאלה בגלגל הצלה. בוינק. קריש? לא, לא, לא. למה שוב אתה? וואו, מלא קרישים יש בבריכה, אבל אתם אמורים להיות בים, לא? הנה בת ים הקטנה. וואו. זה לוויתן, אורקס. קריש, זה קריש, אני אקוף אותך. קריש, לא, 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 שוב אתה, לא, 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 לא. איך ידעתי? או שלום דג, אבל ראיתי אותך מקודם. או שלום שלושה דגים. וואו.